כל זה? תראה, שמישהו שואל אותי, אני רוצה לקחת הלוואה של מיליון שקל. כן, כמה עולה כל 100,000 שקל, בוא נגיד ככה. אני אומר לו, סדר גודל, תיקח בחשבון. מיליון שקל, משכנתה ל-30 שנה, תיקח בחשבון בין 4,500 ל-4,500 בחודש. אוקיי. זה. כמה ריבית? יותר 10%, פחות 10%. חשבתי דווקא יותר לכיוון 5+, אפילו 5.5. עדיין לא. אני עדיין עובד על סדרי גודל של 4,500. פחות מ-4,500. אבל זה הלוואה ל-30 שנה. כן. הלוואה ל-30 שנה. אתה יכול אפילו עד 30 שנה. נדבר על הפריסה. שלום לכם, שמי שלמה בן זקן, מרימקס מומנטום בירושלים. אני כל כך שמח לארח פה אסתר, מישר ושמוליק. אז למה שניכם? אז קודם כל, אסתר היא סוכנת. איפה את עובדת? ברימקס תגלית, בקרמיאל. נכון, וראיינו אותה. היה כבר פודקאסט איתה, עם לזלי. ועכשיו אנחנו רוצים להכניס לתמונה את שמוליק. שמוליק. אז למה אנחנו הבאנו אותך גם לפודקאסט שלנו? כי אני הסוכן של, הזכיין של מני, באזור כרמיאל, הגליל. M-U-H-N-I. M-U-H, כן. איך עושים את זה בעברית? זה יותר נחמד מזה, זה מוכני. מוכני. ושם הזכיינות שלי זה choice, אז אני צוחק שזה צ'ביס, מוכני צ'ביס. אבל כן, אבל בצורה קצת יותר רצינית, אני הדבק שמדביק את המתווכים מצד המוכר, מצד הקונה, ומוציא מזה עסקה. אוקיי, אז קודם כל, אני אשמח שתסביר לקהל מה זה מאני. מה ההבדל? אני יודע שזה קשור למשכנתא, אוקיי, אבל תסביר לנו מה ההבדל בין מה שאתה עושה לבנקים, למשל, שנותנים משכנתה. אוקיי, אז קודם כל ככה, מאני זאת רשת. זה רשת של יועצי משכנתאות, היחידה עם פריסה ארצית בכל הארץ, מאילת ועד מעלות, לעומת עוד 3,000 יועצי משכנתאות שיש בארץ, שכל אחד עובד במקום שלו. מה ההבדל בינינו ובין הבנקים? כשאתה בא לבנק, אתה מדבר על המשכנתא שלך, אתה משרת את האינטרסים של הבנק. הבן אדם שיושב בבנק, כל מה שחשוב לו זה האינטרס של הבנק. כשאתה בא אליי, מה שחשוב לי זה האינטרס של הלקוח. אני, ברגע שבא אליי תיק חדש, באופן אוטומטי עולה ל4 בנקים. אוקיי. אוקיי? זה ההבדל הגדול. ואז אני מתמרן בין 68 מקורות מימון כדי למצוא את המשכנתא הכי טובה שמתאימה הכי טוב ללקוח. בקיצור, אני תופר לו את החליפה שמתאימה בדיוק למידות שלו. תגיד לי, אתה גם דובר אנגלית כמו ש... אני דובר אנגלית, כן. אחרי... אז איך אתה מתייחס לאנשי חוץ לארץ, למשל מישהו מארצות הברית, קנדה? כן. קודם כל, יש את היתרון של השפה. אני מדבר איתם בשפה שלהם. אחרי 30 וכמה שנים באמריקה, אני גם מבין אותם. אני מבין את הלך הרוח. כל אחד על מה הוא אוהב לדבר, על מה הוא לא אוהב לדבר. אני צריך למצוא את הדרך איך להגיע באמת. אני צריך אמפתיה מלאה. אני צריך להיכנס לנעליים שלו. אני צריך להבין אותו. ואז אני יכול לייצג אותו נכון בפני הממסד בארץ, ולהוציא את מה שהוא צריך, כי מה שהוא צריך ישנו, רק צריך לדעת איך להוציא את זה. אוקיי, עכשיו אני פונה אלייך, אסתר היקרה. תודה. מהאימוני בוקר של גיר, אז ברוך השם, כשראיתי אותך במשרד, זה עוד יותר טוב. Thank you. תודה. את ממש מקצוענית ו... את מבינה עניין, בגלל זה את מצליחה בגדול. אוקיי, אז אשמח לשמוע איך אתם עובדים ביחד, אוקיי? למשל, תסביר לי, אני לא ניכנס לכל הפרטים, איך את עושה,
תסביר לקהל. ההבדל המהותי שבעזרה של שמואל, יש בארץ הלך רוח שמשכנתה זה תלות בבנק והם שצריכים להשתחרר ממנה. נטל. הם שומעים משכנתה, הם אומרים, אני לא רוצה למשכן את החיים שלי. ככה הם מרגישים. ושמואל נותן להם, לגמרי מסובב את, את התפיסה ב-180 מעלות, ואומר להם, מראה להם כמה שמשכנתה יכולה למעשה לעשות להם את החיים הרבה יותר טובים. על חשבון הבנק. לא על חשבון המאמצים שלהם. זה עניין של תפיסה. והיו לנו כמה מקרים שהמתווכים, לא רק אני, מתווכים במשרד שלי, הזמינו את שמואל לבתים של הלקוחות, כדי להסביר להם כמה משכנתה יכולה לעזור להם לאיכות חיים שלהם. שהם כל הזמן חשבו משכנתה, זה נורא והיום. וזה הטוב בעניין. לי היה מקרה ספציפי של אולי שמואל, לא הייתי יכולה לעשות את העסקה הזאת. יש לי אישה שהיא אזרחית קנדית, ששמואל הצליח, שלא האמנו אפילו, כי היא לא אזרחית ישראלית, ואין לה חשבון בנק בארץ, הצליח לתפור לה משכנתה, ותשמעו את, את הדובדבן של הקצפת, היא משלמת את המשכנתה בקנדה במטבע קנדי. וואו. לא, היא לא צריכה להמיר את הפנסיה שלה לשקלים ולהפסיד כסף, שזה ממש, באמת, הישג לא רגיל. זה גם כסף, רק לעשות העמלות האלו. נכון, גם... ואישה שחיה על הפנסיה שלה, זה משמעותי. כמה, מה האחוזים המקסימליים שמישהו מחוץ לארץ אפשר לקבל? זה תשאל אותו. או יש איזה כלל או זה לא משנה? בוא נגיד ככה, אין כלל, אבל בעיקרון אם אתה הולך נגיד על משכנתה שהיא צמודה לדולר, אז אתה צריך להבין שגם הריבית היא צמודה לריבית באמריקה. אוקיי? כי אנחנו מקבלים פה הלוואה בדולר. הבנתי. זאת אומרת שהריביות הן יותר גבוהות בארצות הברית מהארץ או לא? אנחנו די זוחלים מאחורי ארצות הברית. באופן רגעי יכול להיות מצב ששם זה יותר גבוה ופה יותר נמוך. הבעיה, או זה לא בעיה, העניין הוא שבארצות הברית זה הרבה יותר נייד. מה זאת אומרת נייד? נגיד העלו את הריבית. זה עכשיו דוגמה עכשיו מהחיים שלנו היום. העלו את הריבית. זה הרגיע את שוק הנדלן באמריקה. מה עשו הבנקים? ישר הורידו את הריבית. הבנת? בארץ זה לא יקרה. פה הכל פי הבנק ישראל, זה קצת אחרת. בדיוק. אבל, אוקיי, אז אתה נגעת בנקודה שמדבר אליי, כמתווך. כולם שואלים אותי, שלמה, מה אתה חושב שיהיה שנה בעתיד? האם מחירים יעלו או לא? באמת, יש כמה מרכיבים לזה, ואחד זה הריביות. ויש אנשים שקצת מפחדים מלהשקיע עכשיו. גם חושבים שיש איזה קצת מיתון בארצות הברית שמתחיל. מה דעתך על כל העניין הזה? מה אתה חושב, מה הצפי של הריביות, למשל, של המשכנתאות? אוקיי, אז בוא נגיד ככה. זה מחולק לשני דברים. דבר ראשון, אם אתה מדבר איתי על צפי של הריביות, השוק בארץ התרגל לריבית אפס. זה מה שהיה בשנים האחרונות. על הקורונה, קצת לפני הקורונה. Free money. כן, הריבית הייתה כמעט ריבית אפס. למעשה עכשיו היא עדיין ריבית נמוכה, שהיא זוחלת לכיוון של הריבית הנורמלית. מה לדעתך הריבית הנורמלית? הריבית הנורמלית זה סדרי גודל של 5%, אני חושב, זה סביר. איפה אנחנו כרגע? אנחנו ב-30 ליוני 2022. זה תלוי. אם אנחנו מדברים על פריים, כן? אז הריבית פריים בבנקים זה 2.25. אוקיי? זה 2.25. זה ריבית בסיסית, אבל אם משתנה, היא יכולה להשתנות כל יום. מה הריבית הממוצע? אני יודע שיש כמה מסלולים, יש פיקסט, ויש פיקסט חמש, יש צמוד, יש כל הדברים. אז מה
ממוצע שריבית היום, כולל הפריים וכל זה? תראה, שמישהו שואל אותי, אני רוצה לקחת הלוואה של מיליון שקל. כן, כמה עולה כל 100,000 שקל, בוא נגיד ככה. אני אומר לו, סדר גודל, תיקח בחשבון. מיליון שקל, משכנת ל-30 שנה, תיקח בחשבון בין 4.25 ל-4.5 אלף בחודש. אוקיי. זה. כמה הריבית? יותר 10%, פחות 10%. חשבתי דווקא יותר לכיוון 5 פלוס, אפילו 5.5. עדיין לא. אני עדיין עובד על סדרי גודל של 4.5 אלף. פחות מ-4.5 אלף. אבל זה הלוואה ל-30 שנה. כן. הלוואה ל-30 שנה. אתה יכול אפילו עד 30 שנה. אתה מדבר על הפריסה. כשבנקים חשבתי זה עד 25, אוקיי. לא. 30 שנה, ואפשר גם היום, אני יכול להשיג גם ל-40 שנה. לא מהבנק, אבל יש, תבין, יש רגולציות של בנק ישראל. זה מכפיף את הבנקים לרגולציות. אבל חוץ מהבנקים, יש חברות ביטוח, יש חברות להשקעות, כולם אוהבים לתת משכנתאות, כן? הריביות קצת יותר גבוהות, אבל זה לא נורא. זה מאפשר לך לחיות. אתה יכול להגיע למשכנתאות עד 85% ו-90%. החזר עד 40 שנה, לא 30 שנה. ואז זה מאפשר לך, אתה רוצה לעשות עסקים, אתה רוצה... מי מעניין הריבית? כשאתה נוסע במרצדס שלך, מתל אביב לירושלים, אתה עושה חשבון כמה עולה הדלק? מירושלים לתל אביב, לחיפה, לכרמיאל. יש היבריד, אז לא... לכרמיאל, מה, אתה עושה חשבון כמה עולה לך הדלק? 10 שקל יותר, 10 שקל פחות? זה הכל תלוי במטרה. כן, אז הבנתי, אז, אבל האם יש, אתה חושב שזה יעלה בעוד, לעוד 10% בעוד שנה, מה בערך הצפי שלך? לא. יהיה לי עוד 0.25%, 0.5%, 1%, לא יודע. אז לדעתך... אבל אל תשכח, יש פה עניין של הבנקים. לבנקים יש מרווח, זה לא רק, יש בנק ישראל, עוגן, ממשלת ישראל, איגרות חוב, זה הבסיס. מעל זה יש מרווח של הבנק, כן? כן. למשל הפריים 2.25, אבל זה בנוי מ-1.5 שזה מרווח, כן? כן. אז עכשיו ככה, אם אנחנו מדברים על המרווח, הבנקים יכולים קצת לתמרן, כן? אבל הבסיס הוא די קבוע. מה שעולה זה הבסיס. למשל, בנק מסוים העלה את העוגן, את הבסיס, הריבית הבסיסית שלו, 0.4% לפני יומיים. 0.4%. השינויים הם לא אחוזים שלמים. יכול להיות הבדל של 0.15%, 0.25%, 0.5%. אוקיי, בוא נגיד מישהו בגיל 60. כן. אוקיי, מוכר בית ורוצה לשדרג, או לא משנה, מוצאים משהו יותר גדול להכניס את הנכדים, נינים. אז כמה שנים הם יכולים לקבל משכנתה? תלוי בבנקים, יש לכל מיני בנקים מדיניות שונה. עכשיו, השאלה אם זה בני זוג. בני אם זוג. זה, אם זה בני זוג, נגיד, הגבר בן 60, האישה בת 55, אפשר להגיע עד 30 שנה. אני לא רוצה להגיד שמות של הבנקים, אבל יש בנקים שמוכנים לתת משכנתה עד גיל 85. עד 85. עכשיו, יש בנקים שלוקחים את הצעיר יותר, ויש בנקים שלוקחים את המבוגר יותר. כל בנק בהתאם למדיניות שלו. הריביות יותר גבוהות למי שמבוגר? הריביות לא מושפעות הרבה בגלל הגיל, לא. הבעיה שיותר משפיע זה ביטוח חיים. יש, כן. נכון, יש סיכון, ואז יש בנק מסוים שאומר, אוקיי, אני לא אקח ביטוח חיים, אבל הריבית תהיה 0.25% יותר גבוה. הבנתי. יש חברות שלא, ביטוח חיים, ואני לא מדבר איתך. אין ביטוח חיים, אין הלוואה, נקודה. אוקיי, בואו נדבר עכשיו. רגע, סליחה, כן. ויש אלטרנטיבות, כן? ערבים. אם יש ילדים, כן? הם יכולים להיכנס בתור הערבים להלוואה, ואז הילדים עושים את הביטוח, ואז מוזיל יכול להוזיל ב-1,000 ויותר שקל לחודש. מצוין. אז מישהו שיצא לפנסיה כבר, והוא רוצה משכנתה, אז איך מחשבנים, איך הבנק מחשבן את היכולת שלו להחזיר, לקבל את המשכנתה? כאילו, הקרדיט, איך זה עובד? אוקיי, אז אתה מדבר על בנקים. הבנקים כפופים לרגולציות. הרגולציה וכולם... איך אתם, מוני? לא, אנחנו לא נותנים את ההלוואה, אנחנו רק מארגנים את ההלוואה. אבל שתבין, בעיקרון, בכל הלוואה,
מי שמלווה, הוא לא רוצה את הבית, הוא רוצה את הכסף שלו בחזרה. לכן יש מה שמוסכם, שזה מתחיל מהרגולציה, ומתפשט לאחרים, שזה כמה היכולת החזר של הבן אדם. מצידי תיקח 1,000 משכנתאות. כל זמן שאתה מרוויח מספיק, ו-40% מהכנסה נטו שלך תלך להחזר ההלוואות, כן? אתה מכוסה. האם מחשבנים את הסחירות, בוא נגיד שיש יחידה להשכרה? כן, רק בעבר, רק מהעבר. העתיד לא נכנס לחשבון. אוקיי, אז אומר שאם יש היסטוריה של שנתיים שלוש, שיש לי סחירות שנכנס כל חודש 5,000 שקל, זה נכנס לחשבון כמה אני מרוויח כל חודש. ואתה מראה את זה הפקדות קבועות בבנק. כן. כן. כמובן. כן. וכאילו מחשבנים על זה 100%, זאת אומרת 5,000, זאת אומרת זה משכורת של 5,000 כל חודש. כן, זה הכנסה. נכנס לבנק 5,000 שקל. הבנקים מסתכלים מה נכנס לבנק. אם אתה תגיד אני מרוויח 100,000 שקל בחודש, אבל אתה תראה להם רק 40,000, לא מעניין, 40,000. הם לא מסתכלים על היכולת. זאת אומרת שאם מישהו אומר, אוקיי, יש לי דירה בשבילך, אני מתווך, יש לי דירה בשבילך ש-200 מטר, תוכל לפצל את זה, אפילו חוקי, לשתי יחידות, תוכל לעשות כל חודש 12,000 שקל. כרגע זה לא. האם הבנק לא מסתכל על זה בכלל? מסתכל ועוד איך. יש שמאות. כל פעם שמוצאים לך משכנתה, מוצאים שמאות. כן. השמאי, עכשיו זה תלוי, אם זה ברישיון או לא ברישיון. אם זה ברישיון, אז זה בסדר, אין בעיה. אבל אם זה... אתה מדבר על הדירה, דירה מחולקת, בהתר. דירה מחולקת. אם, okay. אם היא מפוצלת בהתר, ברישיון, הכל בסדר, אז זה, אז זה מה שיש. השמאי יוציא הערכה, כמו שזה, ואם זה לא בסדר. ברישיון? אם זה לא ברישיון, בישליים, השמאי מוציא שמאות. גם אצלנו. גם בקמיה, כן. כן, בטח, בכל מקום בארץ. כן. השמאי מוציא שמאות בניקוי מחיר התיקון. זאת אומרת, אם יש לך דירה מחולקת 1,000,000 שקל, לתקן אותה בחזרה למצב הקודם, זה יעלה 100,000 שקל, ערך הדירה בשביל משכנתה 900,000 שקל. אוקיי. Okay. זאת אומרת, הוא, אבל הוא, הוא מכניס, האם הבנק בכלל לא מסתכל על, את ההכנסה העתידית? בכלל לא? הכנסה עתידית לא. בכלל לא. לא, למרות שהשם היה אומר, תשמע, אפשר לפצל, לא משנה. לא, לא. Okay. לא, לא קשור. עתידי כלום. אני קונה... רואה שיסטר רצה להגיד משהו. לא, זה... כי יש לנו את המקרים האלה. יש, כן? יש כל הזמן. גם. יש כל הזמן את המקרים. ותראה... והמוכר חושב, תשמע, הבית שלי יכול לקבל הצוע חבל על הזמן. וזה כן. נכון. כן. אוקיי? Okay? בשוק. כן. אז לכן, אנחנו... אבל יש אי תיום בין השוק למשכנתה במצב הזה. אם מישהו לא יכול לקבל יותר בגלל הזה, אולי יכול לקנות את זה. להפך, לקבל פחות. כן. הוא צריך להוציא... לא, השמעות יהיה פחות, זה מה שאני אומר. אנחנו עכשיו... הוא צריך להוציא את... להביא את הכסף מהבית, וזה לא... הוא לא יכול לקנות. והרבה מקרים אנחנו ממליצים לאנשים להוציא שמעות לפני שהם הולכים על העסקה. כי אנחנו מאוד חוששים, כי בגלל שיש הרבה פעמים מצב שהמחירי השוק... עלו ממש בצורה לא בלי בסיס ממש, אנחנו פוחדים שהשמאות תהיה נמוכה, ושאנשים לא יוכלו להוציא משכנתה, וזה מאוד מאכזב. כן, אבל עוד יותר שמדובר בצורות כאלו, בדירות שמישהו מציג את זה, כי אפשר לפצל את זה לארבע דירות, שזה כן נכון, אבל לא תקבל משכנתה זה. עכשיו בוא אני אפרט לך עוד נקודה שאולי אנשים לא יודעים. כן. בסך הכל בן אדם קונה דירה להשקעה, כן? אני אומר, בשמה להשקעה, מה זה הביזנס שלך? מי שעושה ביזנס, ומה זה ביזנס? כי דירות להשקעה זה יכול להיות ביזנס. לפי תקנות של מס הכנסה, אם יש לך יותר משלוש דירות חוץ מהבית שלך, זה ביזנס. כן. הדירה הרביעית זה ביזנס. זה כבר מסחרי. ואז כן. אנחנו נכנסים לקטגוריות שונות. משכנתה זה הלוואה שהיא מאובטחת על ידי נכס. אבל זה יכול להיות כל הלוואה עסקית. אתה מבין, אני יכול לקחת אותך, ואז אנחנו עוברים מהמחלקת משכנתאות שמתעסקת עם הדירות וזה, אני לוקח אותך למחלקה העסקית של הבנק.
ואז אנחנו עובדים על משכנתה. הריביות... הריביות יותר גבוהות. הכי נמוך זה משכנתה. אבל מה ההבדל בין עסקי? כאילו, כמה ריבית יותר? יכול להיות, יכול להיות, יכול להיות 2%, 2.5%. אוקיי. אפילו 4%. זה תלוי... וואו. כן, תלוי מה אנחנו מדברים, תלוי מי החברה שנותנת את ההלוואה. אבל בעיקרון, אני רוצה שתבין שאנחנו פה, יש, אתה קונה לך דירה מהצד, אתה יודע, של הכנסה מהצד, ויש, אתה קונה את זה בתור עסק. אתה מחשב, אתה עושה את כל החשבונות, כמה מיסים, כמה... הריבית זה הוצאה. אם זה ביזנס בשבילך, הריבית זה הוצאה מוכרת. אז זה הוצאה מוכרת. כן, אז מה אכפת לך בעצם? אתה רוצה את העסק. אתה רוצה את העסק. הריבית פה לא משחק כזה. זה כמו כל הוצאה. כמו כל... אמרת, כמו הדלק. יש אצלנו ב-Airbnb כזה, שמשהו קרוב, למשל, לעיר עתיקה, שהם קונים את הדירות ישנות כאלו, ועושים, הופכים אותם לזה. וזה עסק שלהם. ומפחדים על המיסוי. אבל בצד השני, אתה אומר ש... אפשר לך, יש הרבה, כן. כן. מה אבל... שאני אוהבת את השמואל, זה שהוא... חוץ מה שהוא בא לך ו... לא, זה... זה, היא אמרה, מה היא אוהבת אצלי. לא, לא, חוץ ממני. חוץ מעצמך. שהידע שלו, הוא כל כך רחב, שהוא משנה לאנשים את התפיסה שלהם. הרבה אנשים מפחדים לעשות צעדים, בגלל חוסר ידע, פשוט. ומתווכים לא תמיד יש להם את הידע, וסליחה עם כל הבנקאים וכל היועצי משכנתאות בבנקים, אני מתנצלת בפניהם, הם פקידים שעושים את האינטרס של הבנק, לפי ההנחיות של הבנק. אני לא אשכח שבארצות הברית הרבה פעמים היינו מקבלים סלס קול, טלפונים ממחירה. אז אתה מרגיש בשיחה, שהבחורה אין לה שום שיחה אישית. היא, יש לה במחשב, מה היא צריכה לענות במקרה כזה? יש תסריט צריכה... בדיוק ככה וככה. יש לה תסריט, תסריט מוכן. וזאת התכונה של הפקידה שיושבת מולך בבנק ומוכרת לך משכנתה. מה שאת אומרת בקיצור, אם אני הבנתי נכון, שכל בנק, הפקידים שלהם, אפילו מישהו אחראי על הבנק, הם משרתים את האינטרס של הבנק. ברור. ואתה משרת את האינטרס, אתה מול הבנקים, הפוך. אתה לוחם בצד של הקונה, בקיצור. כן, כן. ולקבל להם, בשבילם את המחירים הכי טוב, את כל העסקה הכי טובה, את התנאים הכי טובים שאפשר. בדיוק. את החליפה הנכונה, זה מה שהוא קורא לזה. כן. אני תופר לך את החליפה שלך, לפי הצרכים, לפי היכולות, כדי להטיב את איכות החיים שלך. שמואל אומר שמשכנתה זה לא עול, זה איכות חיים. זה זכות. וכשאתה נותן לבן אדם את התפיסה הזו, הוא רואה את הדברים הרבה יותר, הוא גם נכנס לעסקה של נדלן עם הרגשה יותר קלה. לא הרגשה של כפייה ולא הרגשה של עול, ולא שהוא עכשיו... הולך להרוס את החיים שלו כדי לקנות בית. מצוין. כן. אז אוקיי, אז זה יש לך ממש בידול, חבל על הזמן. נכון. כשאת נכנסת למוכר, קודם כל את יכולה לעבוד את הקונים, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. זה לא רק להביא כמה שיטי קונים. נכון. אבל מי מלווה אותם? מי נותן להם פתרון, אוקיי? כולל. אוקיי? Okay? וגם להם, גם למוכר, שהוא גם רוצה לקנות משהו, את יכולה גם לתת פתרון להם, אוקיי? Okay? וזה בידול חבל על הזמן, שאין הרבה אנשים יש. אני צריך לפנות למישהו אחר, אבל כשאתם נכנסים ביחד, אני מניח שזה מה שאתם עושים, זה נכון? זה קורה, בטח. כן. הוא גם עושה את זה לסוכנים שלנו, הסוכנים שלנו ממש מזמינים אותו, והיה מקרה שהוא אפילו אמר לבן אדם, בשמה אתה צריך את זה? לא התבייש להגיד לו, בשמה אתה צריך את כל הבוג'רס הזה. יש גם עוד כל מיני מקרים קטנים שאנשים לפעמים לא מודעים. למשל, יש בן אדם, לא עלינו, התעלמנו. יש לו בית 300 מטר. בן אדם לבד, שמה צריך בית 300 מטר. אבל הוא גם היה חכם כמו כולם וקנה עוד דירה להשקעה. אז עכשיו הוא רוצה למכור את הבית שלו, אבל הוא צריך לשלם 300 אלף שקל מס שבח. בום. אוקיי, אז רגע. מסדר לך משהו. תמכור קודם את הדירה. הקטנה. את הקטנה. שאין עליה מס שבח, הוא קנה אותה רק לפני שנתיים, לא נורא. אוקיי?
אחר כך נטפל בדירת יחיד שלך, שזה הבית הגדול. אוקיי? וכל הפרוצדורה הזאת היא כרוכה במימון. זה נקרא ייעוץ, כאילו לעזור לאנשים לקבל משהו זה טוב, לא. לא למכור כל דבר בכל מחיר, כאילו. בדיוק. עכשיו אני אתן לך עוד דוגמה. הבנק רוצה את ההלוואה. רוצה את ההלוואה עם מקסימום ריבית, כי זה המחיר. כן? זה כמו אתה הולך לחנות לקנות חולצה. רוצה לקחת את המקסימום מחיר בשביל החולצה. יש דברים קטנים. אתה לוקח משכנתה 30 שנה. מצוין. תשלום החודשי, מצוין. הכל טוב, הכל טוב, וזה מה שנראה לך. אבל כל אחד בישראל, בממוצע, גר באותה הדירה בין 10 ל-12 שנים. זאת אומרת... אני חושב שזה 6-7 שנים. כן, היום כבר פחות. לפחות אצלנו בירושלים זה ככה, כן. כן, אבל בוא נגיד אחרי 10 שנים, הוא רוצה למכור את הדירה. ואז הוא צריך לפרוע את המשכנתה. והפירעון של המשכנתה עולה לו לא הרבה, רק איזה 100,000 שקל כנסות יציאה. רק. אני חושב על ה-100,000 שקל כשהוא לוקח את המשכנתה בהתחלה. הבנק לא מעניין אותו. הבנק להפך, רוצה את ה-100,000 שקל. הבנת? זה עוד אספקט. מה שאתה יכול להיכנס לבנק, להוריד את זה. אני יכול להיות, אני מוריד. לא, אני לוקח למשל, שאלת ריבית פריים, כן? ריבית פריים אין קנס. אבל יש מגבלה כמה לקחת ריבית פריים. היום הרגולציה עד 2/3 אתה יכול לקחת. 2/3, כן. אבל המחיר של הפריים, הריבית שאתה משלם, אם אתה לוקח עד 45%, זה פחות ממה שאתה לוקח מעל 45%. אז הבדל קטן. רגע, מ-0? מ-0? כאילו... הפריים. מ-0%? אם אני לוקח 46%, אני משלם הכל 46 יותר, או רק על האחוז בנוסף? לא, לא, אני מדבר על הפריים, על המסלול פריים. כן, כן, על כל המסלול פריים. וואו. הבנת? אנשים לא יודעים כלום. נכון. אני אגיד לך, אני לא מזלזל באנשים, אבל אני לא יודע כלום, אוקיי? מישהו אומר, כן, זה טוב, אוקיי. נראה לי טוב, איך אני יודע? נכון. אני מול כל הבנקים, בדקתי כל פרט ופרט, זה לא העסק שלי. זה לא עסק שלך, ואתה לא יודע כמה להסתכל. אני בתיווך, אני לא מתעסק, כמו שאני לא אדריכל, יש לי את הרקע של אדריכל, אבל יש אדריכל, הוא צריך לעשות מה שהוא צריך. יש עורך דין שהוא עושה מה צריך לעשות, אני עושה מה שאני טוב לעשות, אוקיי? דבר אחד שזה זה, זה תיווך, אוקיי? כשאני צריך מישהו לעזור ללקוח שלי, אני קורא למישהו כמוך, אוקיי? והנה, זה הטלפון של משה, תהיה בקשר, תהיו בקשר, בדיוק. תעזור לו. נכון. אוקיי, כדי שנוכל לעשות עסקה, כן. שזה לטובתו. כן. אוקיי, ואני מאוד ממליץ לכולם לא לשחק בדברים האלה, אוקיי? זה הרבה כסף, נכון? המון, אני מדבר. המון כסף, אתה חושב שאתה חוסך, הלכתי לבנק ויש, אני מכיר איזה פקידה שם. אתם לא יודעים מה הפסדתם בסוף של דבר. נכון. ומאוד תמיד תמיד אני מאוד ממליץ אנשים, להשתמש ביועץ, מישהו שמומחה בזה, זה מה שהוא עושה. הוא ידע כל התיקים, כל הדברים שהבנקים עושים. אוקיי? והוא בצד שלך, לא בצד של הבנק. בדיוק. נכון, בדיוק. anyway, אנחנו צריכים לסיים את הפודקאסט. כן. ולמדנו הרבה, כמו שתמיד. סבב. ואני מאוד מודה לך שבאת. אני מודה לך שראית אותי, זה יופי של הזדמנות. למה לא? למה לא? וגם אסתר, זה כיף מאוד איתך. תודה שלמה. קודם כל, את מוזמנת כל הזמן. אוקיי. אוקיי? אז לא צריך, רק להגיד לי, אני בא בשבוע הבא. אני גם אשמח שאתה תבוא אלינו לביקור. בזאת השם. אם אני בא לקמיה, אני לא מבקר, מה, לא יכול להיות. יש לנו בית שיש לנו יחידה לארח. כן? כן. כשהילדים באים. בא עם כל המשפחה. כן, בהחלט. אתם שמה, זה אחרת. אוכל כשר. אוכל כשר. מביא את האוכל שלו. בית כנסת חינם. כן, מה אוקיי? אתה יודע מה? בוא נגיד לך סוד. מול הבית שלי, הרב הראשי המרוקאי. מה אתה אומר? מול הבית שלי. אני לא הולך לבית כנסת הזה. אני מרוקאי בלב, אני עם מרוקאי, אמריקן מרוקאי, ואני רואה, אני כל מנהגי מרוקו, והאוכל מרוקו, כן? לא ידעת, מה? מימונה, בטח. אתה רואה, מופלטות כמו שצריך. כן. אוקיי, אז תודה רבה לכם שבאתם. שגרון, כיף. תודה רבה לכם
שנשארתם איתנו כל הזמן הזה, ואני מקווה שלמדתם משהו, ולהגיד לכם שלום, להתראות. עד פעם הבאה, פעם הפוד, הפודקאסט הבא, להתראות. שלום בעזרת ירושלים. השם, בעזרת השם. בעזרת השם. שמוליק, שמוליק נגיש. שמוליק ואסתר, מישהו. איך, אתה, איך מישהו יכול ליצור קשר איתך? הסיסמה כן. שלי, שמוליק נגיש, רגיש ומרגיש. וואו. שמוליק, נגיש, רגיש, הוא נגיש. מגיש. מגיש, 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 מגיש. יפה. אוקיי. תודה רבה, חבר'ה. ביי.